כבוד יושב ראש אמר בריאיון לערוץ הכנסת ב-29 לינואר את המשפט הקצר הבא: אנחנו נעשה את אשר על ליבנו בלי הגבלות. סליחה, בלי מגבלות. ציטוט שלך מריאיון בערוץ הכנסת. אנחנו נעשה את אשר על ליבנו בלי מגבלות. יצא מרצע מהשק. אתה בעצם חשפת פה, כנראה ברגע של עידנה דריתך, חשפת פה את הכוונה האמיתית. כוונתך האמיתית היא להפוך את כוחו של הרוב הקואליציוני לבלתי מוגבל, כך שאתם תוכלו גם לכנות כל חוק שתרצו, בהמשך למה שאמרה קודם חברת כנסת פרקש הכהן, אתם תוכלו להחליט ברוב קואליציוני מקרי מהו חוק יסוד שלא יכול לעמוד לביקורת שיפוטית ומה לא, בלי מגבלות. אתה אמרת את זה. אתה אמרת את זה. אופר, עכשיו, אופר, יש אני, פה... אני שומר, שומר על זכות הדיבור שלך, אני כמובן. מאוד שמח. אני, יש עכשיו, לי, שנייה, רגע, אני אסיים רק, אבל. רק שנייה, אני אתן לך, אני אשלים לך את הזמן, אל תדאג, הכל בסדר. אני רק רוצה להגיד שאני נעלב באופן אישי, כאשר אתה מצט... לא, כמובן, בלי לפגוע בערוץ הכנסת, שאתה מקשיב מאוד לרעיונות שלי בערוץ הכנסת, ולא במסמך ששלחתי לכם אתמול, שבו ציטטתי את שמגר, על תורת הריבונות הבלתי מוגבלת של הכנסת שמעוגנת בתפיסה שלפי הכנסת הוא היא הרשות המחוקקת העליונה והיא בלתי מוגבלת בסמכותה. אז נשאלת השאלה מדוע אתה הולך לרעיונות ערוץ הכנסת כאשר אני מביא לך טקסט כתוב מול העיניים של שמגר. קודם כל אני נעלב גם בשם שמגר וגם בשם שמגר. שמגר לא היה בעד לתת כוח בלתי מוחלט לכנסת. די להגיד דברים כאלה. קודם כל אם אתה רוצה רפרנס, אבל חבל שאתה לא מקשיב לי אחרי שאתה העלית את דבריך שלך, אפילו מן הכבוד הבסיסי שתקשיב. ודאי. בעיקר כשמדובר במענה למשהו שאתה אמרת. אז אם אתה רוצה רפרנס, הרפרנס שלי לדבריך הוא לא מתוך ערוץ הכנסת ישירות, אלא מתוך מסמך שהוציאו לפני מספר ימים.